חיילים שפוטרו לא מזמן שלא כדין, אחר שהתגלו על ליקויים חמורים בכשרות של בשר שיובא מחוץ לארץ. שוחטים פתחו הבוקר בשביתת רעב מול משרדי הרבנות. אנחנו מתריעים על בעיות של כשרות. דהיינו, אם יש בעיה בשחיטה בחוץ לארץ ואנחנו מדווחים עליה שהבשר הזה הוא מוטל בספק או יש בעיה כשרות ולא ניתן לשווק אותו, אז אנחנו לא מקבלים זכות שימוע פה ולברר את העניין עד הסוף, אלא מעלימים עין ומקבלים את הטענה או שלא מקבלים את הטענה שלנו, וכך אנחנו מוצאים את עצמנו אחרי כמה זמן מחוץ למערכת של השיבוצים של העבודה בחו"ל. אם זה לתקופה ארוכה או זה לתקופה של חודש, אנחנו כבר התחלנו את השביתה פה מיום רביעי, חמישי, והיום אנחנו נמשיך את המאבק. לקראת נאום בר אילן של ראש הממשלה